buenas tardes, buenas noches, bienvenidos y bienvenidas a esta actividad, recordando a Yitzhak Rabin y su legado, un ejercicio colectivo que vamos a hacer de memoria a través del análisis de la última conferencia de Amos Oz y su vínculo con el asesinato de Rabin. En esta oportunidad contaremos con 3 expositores, Baruch Seidenknop, Damián Schwal y Tamara Reisig. Les damos la bienvenida y les agradecemos la posibilidad de contar con vuestro testimonio en esta actividad. En nombre de Tzavta, Centro Comunitario, Meretz Argentina, la comunidad Betel y el periódico Nueva Sion, les queremos decir muchas gracias por estar. Decirles que previamente a la actividad vamos a ver la última conferencia de Amos Oz y luego a las 20 horas vamos a pasar al panel y al acto conmemorativo, al ejercicio colectivo de memoria por el asesinado primer ministro Yitzhak Rabin. Zichrono Libraja, su memoria sea bendita. Espero que disfruten de los conceptos de esta conferencia de Amos Oz. Muchas gracias. כל החשבון עוד לא נגמר. רשות הדיבור לעמוס עוז. ערב טוב לכם, ערב קיץ נעים. תודה לך דן על דברי הפתיחה היפים האלה בכל פעם שאני חוזר אל השורות האחרונות של מכאן ומכאן של ברנר, השורות שדן קרא לנו כרגע, באמת עובר בי איזה רעד. ומפעם לפעם אני צריך לשאול את עצמי את השאלה, באמת החשבון עוד לא נגמר. האמת היא, אין לי כל כך הרבה מה לומר לכם הערב. אני לפני כמה חודשים פרסמתי ספרון קטן שנקרא שלום לקנאים. תודה. לפני כמה חודשים פרסמתי ספרון דקיק שנקרא שלום לקנאים, וניסיתי להעמיס עליו באמת מסקנה של חיים שלמים. עשיתי את זה בעיקר בשביל הנכדים שלי. אמרתי להם, סבא שלכם, בפובליציסטיקה, בהפגנות, בזה, הוא היה הרבה מאוד שנים בדרג המסתער, עכשיו אתם הדרג המסתער, סבא עכשיו תומך לחימה, באפסנאות, תחמושת. היה לכם הספרון הקטן הזה, זאת תהיה התחמושת שלכם. באמת ניסיתי לתמצת בו גם מה שאני חושב על המגפה הנוראה ביותר של המאה ה-21, ולא רק שלה, כאן ולא רק כאן, הפנאטיות. גם מה שאני חושב על היהדות כציביליזציה, לא רק כדת, לא רק כלאום, אלא כציביליזציה, כרצף של אלפי שנים של טקסטים, וגם מה שאני חושב על מדינת ישראל, לאן היא הולכת, ולאן היא עדיין יכולה ללכת, כי כל החשבון באמת עוד לא נגמר. בין הדברים שכתובים שם אני אזכיר 3. 1. מה שבינינו לבין הפלסטינאים כבר יותר מ100 שנה, זה פצע מדמם, ולא רק פצע מדמם, זה גם פצע מורעל, מלא מוגלה, זה כבר מורסה. לא מרפאים פצע במקל, אין דבר כזה. אי אפשר להרביץ לפצע עוד מכה ועוד מכה, ללמד אותו לקח שיפסיק להיות פצע ויפסיק לדמם. אני לא נגד מקל, אני לא פציפיסט. בניגוד לקולגות שלי באירופה או בצפון אמריקה, שלא פעם מחבקים אותי מהסיבות הלא נכונות, אחינו אתה, make love not war, בניגוד להם, אני אף פעם לא חשבתי שהאלימות היא הרע האולטימטיבי בעולם. אני תמיד חשבתי כל חיי וגם עכשיו, שהרע האולטימטיבי בעולם הוא האגרסיה, התוקפנות. ותוקפנות צריך לעצור בכוח, לא פעם. צריך מקל גדול כדי לרסן ולהכניע תוקפנות. התוקפנות היא אימא של כל האלימות בעולם. ולכן מעולם לא האמנתי, make love not war, נושיט את הלחי השנייה, all you need is love. 2 בנות משפחה רחוקות שלי, קרובות משפחה, יהודיות מגרמניה.
בשנות ה-10 שלהן בילו במחנות ריכוז נאציים שנים. מי ששחרר אותם ממחנות הריכוז הנאציים לא היו מפגיני שלום עם סיסמאות וענפי זית ויונים, אלא חיילי בנות הברית עם קסדות ותת מקלעים. את זה אני לא אשכח לעולם. לכן אני לא פציפיסט, אלא לוחם שלום או דוגל בשלום. לכן אני לא נגד מקל גדול. לולא היה למדינת ישראל, לולא היה לעם היהודי סוף סוף מקל גדול וחזק, אף אחד מאיתנו לא היה כאן. או שהיינו מתים באדמה, או שבכל אופן היינו מורחקים מכאן בכוח הזרוע. אנחנו כאן מפני שיש מקל גדול. אבל פצע לא מרפאים במקל. 100 שנה כל מיני חכמים אומרים לנו עוד מכה חזקה אחת ודי והכל יהיה בסדר. לא. פצע צריך לרפא. לא מרפאים אותו ביום, לא בשבוע, אבל מתחילים באיזה מקום. מחפשים התחלה לריפוי פצע. קודם כל מאמצים שפה של ריפוי פצעים. לא שפה של הכנעה, ולא שפה של הרתעה, ולא שפה של לימוד לקח, ולא שפה של פעם לתמיד, ולא שפה שהם יחטפו ככה שהם לא ידעו מאיפה זה בא להם. שפה של ריפוי פצעים. שפה של ריפוי פצעים מתחילה בזה שאתה אומר ליריבך, כן, לאויב שלך, את המילים הפשוטות, אני יודע, כואב לך מאוד, אני מבין. לא את המילים, אתה צודק ואני רשע. לא את המילים, קח לך את הכל, אני מצטער על כל מה שעשיתי לך. לא את המילים, אני מתבייש בכל, אלא את המילים הפשוטות האלה. כואב לך, אני יודע, גם לי כואב. בוא נחפש משהו. אלה מילים פשוטות, קלות. לא צריך בשבילם להוריד אפילו קרוון אחד באיזה התנחלות. צריך להגיד אותם. ולהגיד אותם כמו שצריך. זה דבר אחד. לא מרפאים פצע במקל. דבר שני, אם לא תהיינה כאן שתי מדינות, ודי מהר, תהיה פה מדינה אחת. אם תהיה פה מדינה אחת, היא לא תהיה מדינה דו-לאומית, אין חיה כזאת. היא תהיה מדינה ערבית, מהים עד הירדן, מוקדם או מאוחר. עם שלב ביניים של דיקטטורה של יהודים על ערבים ועל מתנגדיהם, או בלי שלב ביניים כזה. עם שלב ביניים של אלימות נוראה ונהרי נחלי דם, או בלי שלב כזה. עם שלב ביניים של אפרטהייד, או בלי שלב כזה. כל הדרכים, מה שלא יקרה, אם לא תהיינה שתי מדינות, זה מוליך למדינה אחת, ערבית, מן הים עד המדבר. שיהיה ברור, טוב לי עם ערבים. אין לי שום בעיה לחיות עם ערבים, יש לי רק בעיה אחת. לא רוצה להיות מיעוט. לא רק לא רוצה להיות מיעוט בין ערבים, לא רוצה יותר להיות מיעוט בשום מקום. לא אחרי מה שהוריי והורי הוריי סיפרו לי. לא אחרי מה שברנר מספר. לא אחרי מה שאני סוחב איתי עמוק בגנים שלי, לא רוצה להיות מיעוט. אפילו לא בשוויץ, בטח לא במזרח התיכון המוסלמי עכשיו, לא רוצה להיות מיעוט. אל תקנו את הדברים הממותקים שמוכרים לכם המדינה רב-לאומית או דו-לאומית או מדינת כל אזרחיה, אין חיה כזאת. יש 6 דוגמאות בימינו למדינה רב-לאומית משגשגת. אני אגיד לכם את כולם בעל פה. שוויץ, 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 ושלא אשכח גם שוויץ. כל היתר או שהם התפרקו, או שהם טבעו בנהרי נחלי דם. קפריסין הייתה מדינה דו-לאומית. לבנון הייתה מדינה דו-לאומית. סוריה, עיראק, רב-לאומית. ברית המועצות לשעבר. אוקראינה עצמה, האוקראינית והרוסית. אין חיה כזאת. אפילו ספרד עם הבסקים שלה והקטלונים שלה רועדת. אפילו בריטניה רועדת. אפילו בלגיה חורקת. אפילו מקנדה אני שומע קולות. הבעל חיים הזה לא עובד. או שהוא מסתיים בנהרי נחלי דם, או שהוא מסתיים, דוגמה יחידה בהיסטוריה המודרנית, מסתיים יפה. מסתיים בזה שהעם הצ'כי והעם הסלובקי מחליטים להיפרד בשלום לשתי מדינות, הלוואי עליהם. פשוט זה לא היה גם אצלם. איפה בדיוק יעבור הגבול?
מה עם נקודות אסטרטגיות? מה עם אוצרות טבע? מה עם האוצרות הבנקאיים המשותפים? מה עם מלאי הזהב במרתפי הבנק הלאומי? לא פשוט. אבל הם עשו את זה למופת, את הגירושים שלהם, בלי שפיכות דמים. אין דבר כזה מדינה רב-לאומית, מדינת רב-אזרחיה. כל אזרחיה, אל תשגו באשליות ואל תיתנו לאף אחד להשגות אתכם באשליות. או שתי מדינות ומהר, או בשלבים, מדינה ערבית מן הים עד המדבר, שבה היהודים יהיו מיעוט. מה יהיה מצבו של המיעוט היהודי במדינה ערבית מוסלמית בעיקרה? לא טוב. למה אני אומר לא טוב? למה אני רואה שחורות כזה? יש לי חברים שדווקא רואים ורודות, רואים דו-קיום, רואים ירח דבש, רואים את היהודים בספרד המוסלמית. אני אגיד לכם למה. כשאני הייתי ילד, כמעט 20, אולי אפילו 25% מן הערבים הפלסטינאים היו נוצרים. ברמאללה היה רוב נוצרי. בבית לחם, בבית ג'אלה היה רוב נוצרי, בנצרת היה רוב נוצרי. בכפרים רבים בגליל היה רוב נוצרי. הם אינם הנוצרים, ולא באשמתנו, לא באשמת ישראל, לא באשמת הכיבוש, לא באשמת דיכוי, לא באשמת הציונות. הם אינם. והם היו ערבים פלסטינאים, דוברי ערבית. לא כדאי להיות מיעוט פה. בשום מקום לא כדאי. בוודאי לא במזרח התיכון. והדבר השלישי והאחרון שאני אומר לכם, שהוא בפרפרזה על הספרון הקטן, כל אחד יכול לקנות אותו, אני בעצם סידרתי שהוא יינתן במתנה. נתתי על חשבוני המון עותקים שיחלקו בהתנחלויות. נתתי על חשבוני שיתרגמו את הספר הזה לרוסית ולערבית, והוא תורגם ומפיצים אותו. דאגתי גם לזה שהוא יעלה בחנויות הספרים 29 שקלים, קצת יותר מכוס קפה. כי זה, אני לא רוצה להגיד צבאה, אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל שם ישנו מה שאני רוצה להשאיר אחריי בתחום של מחשבה פוליטית, תרבותית, היסטורית, ציונית. עוד דבר אחד אני רוצה להביא לכם מתוך הספר הזה. למה הקטטה בינינו לבין הפלסטינאים כל כך מסובכת וכל כך מטריפה את דעתם של אנשים נבונים מאוד בדרך כלל, גם אצלנו וגם בעולם? דוחפת אנשים נבונים מאוד, או לפינה של גדעון לוי, קולוניאליזם, אפרטהייד, כל העניין רקוב, כל העניין מיסודו לא היה צריך לקרות. או לפינה השנייה, כל מה שאנחנו עושים הוא טוב, ואם הוא לא טוב, תראו מי מדבר, שישתקו, אף אחד לא יותר טוב מאיתנו. הם שישתקו. הפינה השנייה זה בעצם הפינה שהמסקנה ההגיונית בה, זה שהרוב בכנסת, והרוב בכנסת יכול היום לעשות כל דבר. אפילו להעביר את חודש הפסח לט"ו בשבט, כי זה הרוב. שהרוב בכנסת יוציא את העולם החיצוני אל מחוץ לחוק, ונגמר העניין, שיפסיקו לבלבל לנו את המוח. או לעמדה הזאת, או לעמדה ההפוכה. למה אנשים מבולבלים כל כך? מפני שבעצם כבר עשרות שנים מתנהלות כאן שתי מלחמות. הערבים הפלסטינאים מנהלים נגדנו בו זמנית, לא אחת אחרי השנייה לסירוגים, בו זמנית שתי מלחמות, אחת צודקת מאין כמוה ואחת מתועבת ומרושעת. מלחמה צודקת מאין כמוה היא המלחמה על זכותו של העם הפלסטיני להיות עם חופשי בארצו. בלי דיכוי, בלי שיעבוד, בלי מחסומים, בלי השפלות, בלי גזל, בלי עושק, בלי הרג. כל אדם הגון, גם אם הוא לא יצדיק את האמצעים, יגיד שזאת מטרה צודקת. אבל בו זמנית העם הפלסטיני מנהל גם מלחמה כדי שלנו לא תהיה זכות להיות עם חופשי בארצנו. כדי שלנו לא יהיה מה שהם דורשים לעצמם. או שבכלל לא נהיה פה, או שנהיה פה כבני חסות. דוקטור ג'קל ומיסטר הייד באותו זמן. אצלנו אותו דבר. עם ישראל במדינת ישראל נלחם מלחמה צודקת מאין כמוה, שהיא התשתית של המחשבה הציונית, להיות עם חופשי בארצנו. שלא יהיו לנו אדונים, שלא נהיה מיעוט, שלא ירדפו אותנו, שלא יפלו אותנו, שלא ישפילו אותנו. אבל בו זמנית אנחנו ננהלים מלחמה על זה שאנחנו רוצים עוד 2 חדרים לדירה, על חשבון השכן. זה נורא מבלבל. גם בצד הזה וגם בצד הזה, גם דוקטור ג'קל וגם מיסטר הייד. נורא מבלבל.
בעצם יש כאן שתי מלחמות משני הצדדים. זה מוציא מדעתם אפילו אנשים שבדרך כלל דעתם מיושבת ויודעים לעשות אנליזה. בוודאי שזה מבלבל את דעתם של אנשים תמימים שצריכים להחליט, תגיד, אתה בעד הפועל, אתה בעד בית"ר. ואם מדינת ישראל היא בית"ר, אז הם שונאים את הפועל, הם בעד בית"ר. כי היא שלנו. לא משנה מה היא עושה. עכשיו, היות וזאת תמצית החוכמה שלי, אני רוצה לספר לכם סיפור. לפני קצת יותר מ-20 שנה, פגשתי בפריז אינטלקטואל פלסטיני. הוא היה אז כבן 30, אני מאז לא הייתי בקשר איתו, אני יוצא שהיום הוא בן 50 או 50 פלוס. הוא היה מרצה לאחד ממקצועות לימודי החברה באוניברסיטה צרפתית, לא בסורבון, אני לא זוכר איזה כן, אני לא זוכר מה היה התחום המדויק שלו, אני אפילו לא זוכר בדיוק את שמו. אבל אני זוכר שהוא אמר לי משפט ראשון, מיד כשלחצנו ידיים, אני מליפתא. זה נראה לי קצת מוזר, אדם בן 30, איך הוא יכול להיות מליפתא? את ליפתא אני זוכר מצוין. בית הוריי בשכונת כרם אברהם היה בערך במרחק 1.5 קילומטר מליפתא. ואני מתוודה כאן היום, אני לא יודע מה יעשו לי בת זה. אבא שלי הרוויזיוניסט ואימא שלי ואני היינו למרות כל גאוותנו הלאומית, בשבתות היינו הולכים לליפתא לקנות גבינה טובה, טובה באמת. לקנות קצת פירות וירקות שהיו יותר זולים והיו טעימים מאוד. חוץ מזה זה היה מקום נפלא. אולי 100 פחות יותר בתי אבן קטנים יפהפים במדרון. עצי תאנה, עצי זית, גפנים, סוכות גפן, אפילו מעיין היה שם. מקום מקסים, אהוב. והאיש הזה אומר לי כך, הוא אומר לי, תדע לך, לא מעניין אותי מי ישלוט בפלסטינה. לא מעניין, אני לא רוצה לגרש את היהודים. אני לא רוצה לנקום בכם. אני רוצה את הבית שלי בליפתא. הוא לא הראה לי, כי אנחנו לא נפגשנו אצלו במשרד, אבל הוא אמר לי, כל המשרד שלי וגם הדירה שלי מלאה תמונות של ליפתא ושל הבית שלי בליפתא. אני אומר, סליחה, אתה היית שם? הוא אומר, אף פעם לא, יש לי את זה בתמונות. אבא שלי או סבא שלי, אני לא זוכר, הסבים או ההורים גורשו משם. לא יודע, גורשו, ברחו, זה גם לא משנה הרבה. אבל הוא אמר לי את הדברים האלה באסרטיביות עצומה. תדע לך, לא יהיה לכם שלום ולא יהיה לכם מנוחה עד שאני לא אקבל את הבית שהיה של משפחתי בליפתא. אני רוצה אותו, הוא שלי. אני לא אתן לאף אחד לקחת אותו, אני לא אתן לעשות שלום, אני לא אתן לעשות פשרה, אם אני לא אקבל את הבית ההוא בליפתא. זה היה מרשים מאוד, כי הוא לא ראה את הבית אף פעם. חשבתי על זה קצת. היה איזה שקט כמה רגעים. ואז אמרתי לו, אתה יודע, את הבית שלך בליפתא אתה לא תקבל לעולם, ולא בגלל הציונים. גם אם מחר העם היהודי יחליט ברוב מכריע שהציונות הייתה טעות ואנחנו הולכים, כולנו, לוקחים את המקל ואת התרמיל ויוצאים, מחזירים לך את המפתחות. אתה את הבית שלך בליפתא לא תקבל יותר. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, תגיד, אתה רוצה לחיות בבית הזה בליפתא? אתה רוצה לגור בו? אתה תעזוב את המשרה בפריז? הוא אומר לי, לא, מה פתאום? אני רוצה לבוא לשם בקיץ, כל קיץ, לשבת תחת הגפן והתאנה, לשמוע את המעיין ואת הפעמונים של העיזים שגולשות במורד ההר. זה מה שאני רוצה, זה כל מה שאני רוצה. לא ריבונות ולא זה, רק זה. אמרתי לו, את זה לא תקבל לעולם ולא בגללנו. הוא אומר לי, למה? אמרתי, פשוט לגמרי. נניח שכל היהודים כאיש אחד יקומו ויעזבו לא רק את ליפתא, את כל הארץ. נניח שממשלת ישראל תקבל מחר החלטה שהיא מסכימה לזכות שיבה טוטלית ובלתי מוגבלת לנכדים ולנינים ולכל מי שיגיד. אתה את הבית שלך בליפתא לא תקבל. למה? מפני שאם הליפתאוים יחזרו, הם היו, אם אני לא טועה, כ1,000 נפש ב-48. היום כולם יחזרו, זאת תהיה עיירה של בין 15 ל-20 אלף איש, עם כמה בניינים רבי קומות, לפחות סופר פארם אחד, 2-3 סופרמרקטים, רמזורים אחדים, בעיות חנייה קשות מאוד. אין, לא תשמע לא את העיזים ולא את המעיין. אתה חולה, אמרתי לו, וגם הבחנתי את המחלה. אלה מכם שיש להם השכלה רפואית או פארה-רפואית, תוציאו פנקס ותרשמו. אתה חולה שחזרת. אתם רוצים בו להזית?
חולה רקונסטריטיס. אתה מחפש במרחב משהו שעבד לך בזמן. אתה נורא רוצה, נפשך יוצאת אל ליפתא שגדלת על הסיפורים עליה, סבא, סבתא, אבא, אמא, אני מבין אותך, אני לא מגנה אותך. אני גם לא אומר לך תשכח מזה, בחיים אני לא אגיד לך תשכח מזה. גם אני לא שכחתי את ילדותי ואת זיכרונות ילדותי. אני אומר לך דבר אחר, אתה כל כך מתגעגע לליפתא, כתוב ספר. תעשה סרט, כתוב מחזה, כתוב מחקר. חפש את מה שעבד לך בזמן ולא במרחב, כי הוא לא עבד לך במרחב, הוא עבד לך בזמן. אילו כל הליפתאוים חזרו, זאת הייתה היום עיר של 15,000, 20,000 תושבים, לא דומה בשום דבר לכפר שתלוי על הקירות של המשרד שלך. אין כבשים, אין עצי תאנה, אין דפנים, אין בתי אבן קטנים מפוזרים. לא בגללנו. שחזרת, אמרתי לו, זאת מחלה מסוכנת מאוד. מובנת לי, רקונסטריטיס, אבל מסוכנת. אם אדם מתגעגע געגועים עצומים לילדותו ולנוף ילדותו, לנוף ילדותם של הוריו, שב ותכתוב את הכנסת כלה או את אורח נטל ללון, כמו שכתב עגנון על בוצ'אץ'. אל תנסה להקים אותה בזמן כמו שניסה פעם אחת, באופן די גרוטסקי, הגיבור המספר של אורח נטל ללון וחטף באבי אביו, וחזר משם עם מזנב בין הרגליים. אל תנסה לעשות את זה. אתה מתגעגע לילדותך, זה בסדר. אבל אם תתחיל להתנהג כמו ילד בן 5 מרוב געגועים לילדות, צריך לאשפז אותך. אהבת פעם אישה, אהבת נעורים, האהבה הגדולה של חייך. אתה לא יכול לשכוח אותה. אולי אתה גם מרגיש שהיא לא שוכחת אותך. אבל עכשיו, כשאתה בן 60 או 70 או 80, אל תלך אליה הביתה לשלוף אותה ותגיד לה את שלי. כתוב עליה ספר, כתוב שיר, כתוב מחזה, כתוב ממואר. את מה שעבד לך בזמן, אל תנסה לחפש במרחב. אל תלך עם זיכרונות ילדותך לכספומט, כי שום דבר לא יצא משם, מלבד או אלבון או טירוף הדעת ממש, כי אפשר להשתגע מזה. שחזרת, רקונסטריטיס. אחרי שנפרדנו, לא יכולתי שלא לשאול את עצמי, סליחה, עמוס, והציונות זה לא רקונסטריטיס? מה זה הציונות? זה לא מחלת שחזרת אחת גדולה? חשבתי על זה הרבה. והתשובה הבסיסית שלי היא לא בערבון מוגבל. בערבון מוגבל. בדרך כלל לא. אם להיות זהיר מאוד, לא לגמרי. לא בעיקר שחזרת. מדוע? אבותיי ואימותיי ואבותיכם ואימותיכם 2000 שנה אמרו בליל הסדר לשנה הבאה בירושלים. זה נכון. אבל אילו לא היו רודפים אותם ולא היו מענים אותם ולא היו משפילים אותם ולא היו רוצחים אותם, הם היו אומרים את זה עוד 2000 שנה. ולא באים אלינו. הסיבה היחידה שבגללה יהודים ממזרח אירופה באו הנה הראשונים, ויהודים מהמזרח באו מאוחר והם קצת כועסים על זה, זה לא שהם קשי תפיסה והם לא הבינו, או זה לא שהם אהבו את ארץ ישראל פחות מאשר מפו או נפתלי הרץ אימבר. פשוט לא עינו אותם כמו שעינו את יהודי רוסיה או את יהודי פולין, או את יהודי רומניה. לא עינו אותם. זאת אומרת, עניין השחזרת בציונות היה מרכיב. הוא היה תבלין, הוא היה כוח דחף, הוא היה גם אמצעי גיוס, הוא היה אפילו המנון. כי בשיר המקורי של נפתלי הרץ וייזל, לא כתוב להיות עם חופשי בארצנו, של אימבר, סליחה, ניסניל. נפתלי, תודה, מה הייתי עושה בלעדייך? נפתלי הרץ אימבר, לא כתוב להיות עם חופשי בארצנו, כתוב לשוב לארץ אבותינו, לשוב. היה מרכיב של שחזרת, גם חלק מהמרש, מהגיוס, מההשפעה, מהסוגסטיה של תנועה פוליטית חדשה ותנועה אידיאולוגית חדשה. אבל זה לא היה העיקר, זה לא היה המרכיב העיקרי, זה לא היה המניע העיקרי. לולא הסבל והרדיפות והגילוי ששום דבר אחר לא עוזר, לא הסתגרות בתוך הגטו ולא התבוללות מוחלטת, זה לא עוזר וזה לא עוזר. זה לא היה קורה.
זה לא בא מהשחזרת. זה לא נולד רק ולא בעיקר לשנה הבאה בירושלים. האמת, באמת לא היה לאן ללכת. סבא שלי, סבא אלכסנדר, אבא של אבי, הוא היה ציוני נלהב, אפילו ציוני רוויזיוניסט הרבה שנים. שקל שקל לקונגרס והצביע תמיד בעד ז'בוטינסקי. אבל בווילנה הוא עשה את זה. למה הוא לא בא לארץ ישראל? כי ארץ ישראל נראתה לו, אולי בצדק, עדיין לא מספיק אירופאית בשבילו. יבוא יום אולי. כאשר האנטישמיות בווילנה נעשתה אלימה ממש, סבא אלכסנדר ביקש לו ולמשפחתו רשות הגירה לאמריקה. הלך, ביקש, זה מתועד. אמרו לו, אתה צריך לחכות 17 שנה, יש רשימת המתנה של 17 שנה. בווילנה בשנות ה-30, בתחילת שנות ה-30, באמת, לא היו לו 17 שנה לחכות, אי אפשר היה. אז הוא ביקש להיות צרפתי, הוא ביקש להיות גרמני אפילו. הוא היה מספיק משוגע כדי לבקש אזרחות גרמנית אולי חודשיים-שלושה לפני שהיטלר עלה לשלטון. ואני אסיר תודה לנצח לגרמנים על זה שהם סרבו לו, אחרת לא הייתי פה היום. הוא אפילו ביקש איזו אזרחות סקנדינבית, אני לא יודע איזה. רק מפני שירושלים עדיין לא הייתה מספיק אירופאית על פי הנורמות שלו. יבוא יום. הוא בא הנה מפני שאף אחד לא רצה אותו, זאת האמת שמשכיחים אותה. גם שונאי ישראל היום וגם הילדים שלנו לא יודעים אותה. אף אחד לא רצה אותם. המדיניות של קנדה לגבי הגירת יהודים בשנות ה-30 הייתה one is too many. שוויץ, אני כבר הזכרתי היום את שוויץ. שוויץ אמרה none is too many. ידידנו הדגול, אוהב ישראל, הפילושמי, הפילד מרשל סמץ, יאן סמץ מדרום אפריקה, שתמך בציונות, אמר דבר יותר מחוכם מאשר דרום אפריקה לא תקבל יהודים מאירופה. הוא אמר, דרום אפריקה בזה לאנטישמיות ומתאבת אותה, ורואה בה חלאה, ולכן לא נכניס יהודים, כי אנחנו לא רוצים להביא הנה אנטישמיות. אף אחד לא רצה אותם. הם באו לירושלים לא בגלל השחזרת. הייתה להם שחזרת, כמו לכל יהודי. אבל לא השחזרת הביאה אותם אל העובדה שזה היה הקרש היחיד שהם יכלו להאחז בו, ואילו לא הקרש הזה הם לא היו. במקום 6 מיליון היו 6.5 מיליון יהודים מתים. דרך אגב, גם המזרחיים. כל מי שמספר לכם היום אגדות שהציונות קלקלה את ירח הדבש היהודי-ערבי הנפלא, ויכול היה להיות נהדר לו לבלבול המוח הציוני, וסחבו אותם מהנאות דשא בבגדד או במרוקו, והביאו אותם למעברות, ועשו להם עוולות קשות. לא מרוע לב, אלא בגלל, זה אני אומר בסוגריים, בגלל הדחף הילדותי שבא מן המאה ה-19 ליצור אדם חדש. יהודי חדש, אדם חדש. אסור ליצור אדם חדש, אל תנסו את זה אף פעם. כל מי שמנסה ללוש בני אדם כדי לעשות אדם חדש או יהודי חדש, זה נגמר רע מאוד. במקרה הטוב, במקרה שלנו, זה נגמר בעלבון לדורות. חומר אנושי מצוין, אנחנו עוד נעשה מהם בני אדם. במקרה הרע, הניסיון לעשות אדם חדש נגמר בנהרי נחלי דם. אבל לא, יהודי המזרח, יהודי עיראק, אילו היו נשארים שם. רק לפני חצי שנה, פחות, ראינו מה קרה ליזדים המוסלמים בעיראק. שחטו את כולם. לא את כולם, סליחה, רק את הגברים. נשים מגיל 10 תמורת קופסת סיגריות יכולת לקנות אותם. זה מה שהיה קורה ליהודי עיראק כאילו הם היו נשארים שם. שלא יבלבלו את המוח. והם קמו ועזבו מתי, גם זה לא נעים להזכר, הם קמו ועזבו לא כשישראל הניפה את הדגל, ולא כשפתאום אמרו פעם לשנה הבאה בירושלים, ואמרו בעצם למה לא, הם עזבו את עיראק כשהשלטון הבריטי עמד להתקפל, והם ידעו שהם יישארו שם לבד, והם עזבו את צפון אפריקה כשהשלטון הצרפתי עמד להתקפל, והם לא רצו להישאר לבד. לא שחזרת. השחזרת הייתה בהמנון, בדגל, במוטיבציה, בפרזיולוגיה, באידיאולוגיה. מה שהביא אותנו הנה זה לא שחזרת, אבל, וזה עיקר דבריי הערב, אנחנו בסכנה שהשחזרת, הרקונסטריטיס, כן תהפך לליבה של המפעל הציוני. אוי לראשנו.
לא רק אוי לראשנו, זה גם מגוחך. למשל בניין בית המקדש, שיותר ויותר מדברים עליו. נעשה מלחמת עולם נגד כל האסלאם, עם הערבים זה כבר קטן עלינו. נעשה מלחמת עולם עם טורקיה ועם אינדונזיה ועם פקיסטן הגרעינית ועם מלזיה, אנחנו רוצים את הר הבית, זה שלנו. הר הבית עכשיו, ויבנה בית המקדש עכשיו. לא מחר, לא בעוד 10 שנים, עכשיו. נניח לרגע. אני חוזר בהיפוך על אותה פנטזיה שאמרתי לאיש מליפתא. נניח שמחר בבוקר מודיעים בחדשות, שהמועצה המוסלמית העליונה בקהיר, או בריאד, או בדמשק, או בטהרן, לא חשוב איפה, או בכל 4 המקומות האלה, ישבה כל הלילה עד אור הבוקר, בדקה מחדש את הכתבים, והגיעה למסקנה שהר הבית הוא באמת של היהודים. תנו לנו חודש, נפנה את המסגדים, ניתן לכם את המפתחות. זה שלכם, טעינו, סליחה, תחזרו. אתם יודעים מה יקרה? במדינת ישראל של היום, יש יותר יהודים, הרבה יותר יהודים שומרי מצוות מאשר היו בימי בית ראשון בארץ ישראל או בימי בית שני בארץ ישראל. בהילולה של שמעון בר יוחאי, שם במירון, 400,000 איש. מה יקרה בירושלים ב3 רגלים? כשיבואו 1,000,000 או 1,500,000 אנשים לירושלים לעלות לרגל, וכולם ירצו לעלות על הר הבית. כולם. זה מצווה. זה מצווה דתית יותר חשובה מאשר ההילולה דרבי שמעון בר יוחאי. אפילו בהלוויה של הרב עובדיה יוסף היו 600,000-700,000 איש. 1,000,000-1,500,000 יבואו לירושלים ל3 רגלים לבית המקדש. שירותים לגברים ונשים על הר הבית, ל1,500,000 גברים ונשים. חנייה מתחת להר הבית, במקום הר הזיתים, מתחת להר הזיתים. מערכת מיזוג אוויר מרכזית, כן או לא? מצלמות טלוויזיה במעגל סגור, כן או לא? רצפת פרקט, כן? ואם כן, האם רק מארזי הלבנון, או שאפשר גם מעצים אחרים? זה בלתי אפשרי באותו מובן שבלתי אפשרי לעזור לליפתא. פיזית זה בלתי אפשרי. לא בגלל הערבים, לא מפני שהם לא תופסים שזה שלנו ולא שלהם, והם בטמטומם חושבים שזה שלהם ולא שלנו. זה בלתי אפשרי מפני שהאנשים האלה חולי שחזרת אצלנו, ומחפשים במרחב משהו שעבד להם בזמן. אתה רוצה את בית המקדש, תכתוב שיר, אורי צבי גרינברג עשה את זה יפה מאוד. תעשה מחזה, תעשה סרט, תכתוב רומן, תתגעגע. איש לא צריך לוותר על געגועיו. אין שום חוק בעולם נגד געגועים וגם לא יכול להיות. למרות שיש ממשלות שמנסות לעשות חוקים, מה מותר לזכור ומה אסור, ועל מה מותר להתאבל ועל מה אסור. תעזבו את זה. אתה רוצה להתאבל, תתאבל. אתה רוצה להתגעגע, תתגעגע. אתה רוצה לשחזר בדמיונך, שחזר בדמיונך. אתה רוצה לפנטז על האישה שכל כך אהבת לפני 10 שנים, תפנטז עליה כמה שאתה רוצה. תכתוב עליה, תתגעגע אליה. תעשה לה בדמיונך כל מה שעולה בדעתך ועוד יותר. רק אל תנסה ללכת עם הגעגועים שלך לכספומט. וזה נכון לגבי הרצון לתפוס כל גבעה בשטחים. נניח שיתפסו כל גבעה, נניח שכל הערבים יולכו מפה. מה, זה יהיו רמזורים ומחלפים, זה לא יהיה בנוף התנ"כי הזה שמתגעגעים אליו. זה לא יהיו ארץ הנביאים עם הזית והתאנה והמעיין והעדר. זה לא יהיה הכפרים השלווים של עובדי האדמה. זה לא יהיה איש תחת גפנו ותחת תאנתו. יהיו ביתנים תעשייתיים גדולים מאוד, אזורי תעשייה, מחלפים, רמזורים, רבי קומות ובעיות חנייה. זאת מחלת השחזרת. אני רוצה לומר לכם, הדבר בעיניי שמאיים יותר מכל על מדינת ישראל, זה שהשחזרת שהייתה מרכיב, הייתה תבלין בציונות, הולכת ונעשית מוטיב שליט. אני אומר לכם מתים מהמחלה הזאת. אני אומר לכם אנשים מתים מהמחלה הזאת. או משתגעים. מתגעגעים לילדות, מתחילים להתנהג כמו בן 5, ואתה צריך לאשפז אדם בן 60 שמתחיל להתנהג כמו בן 5. או מתים או משתגעים. אני מפחד נורא. אגב, צריך לסיים תכף. מה היה בעיקר בציונות? לא השחזרת. השחזרת הייתה תבלין, הייתה דחף, הייתה המנון, הייתה שיר, הייתה געגוע. הייתה כוח ממריץ. מה כן היה העיקר? תתפלאו, אבל נורא קשה לי לענות על זה.
קשה לי לענות על זה, מפני שמקיר לקיר, מקצה לקצה, היו על זה תשובות שונות לגמרי. לא יכולת למצוא, לפחות בילדותי, אולי גם היום לא, שניים שיסכימו מה בעצם מטרת המפעל הציוני. לשחזר את מלכות דוד ושלמה, או להביא הנה שטט ליהודים ממזרח אירופה ולחדש אותו בבני ברק ובמאה שערים, כמו שהיה לנו שם, או לבנות כאן מלך צפון אפריקאי כמו שהיה במרקש. מה מטרת המפעל? או לא, או להקים כאן סוציאל דמוקרטיה סקנדינבית נאורה למופת. אחת המפלגות הדתיות בזמן האחרון בישראל, באופן עמוק לא שונה מאוד מיהדות התורה או אגודת ישראל או איך קוראים להם, שרוצה שטטל. לא שונה כל כך מהבית היהודי שרוצה רק את מלכות דוד ושלמה חזרה. לא שונה היא המפלגה שאני מצביע בעדה כבר הרבה שנים, שאומרת אנחנו רוצים סקנדינביה פה. דווקא סקנדינביה. מה שטוב להם יהיה טוב לנו. האידיאל שלנו זה סקנדינביה על אדמת כנען. אבל היו גם אחרים. בשכונה שאני גדלתי בה, בכרם אברהם, לא בזמני, אני לא אומר את זה מהזיכרון, אלא מזיכרונות ששמעתי. עד סוף שנות ה-20, היה בית דירות, שבקומה השנייה שלו, דלת מול דלת, בדלת אחת, בסלון גרה משפחה שבסלון הייתה תמונה גדולה של סטלין, ובדלת ממול גרה משפחה שבסלון הייתה תמונה גדולה של מוסוליני. זה היה לפני שמוסוליני כרת ברית עם היטלר, זה לא היה בימיי. זה היה בזמן שהרבה יהודים חשבו זה מה שנחוץ לנו. יד חזקה, צבאיות, יהדות השרירים, סדר, אגרוף, הרכבות יצאו בזמן, משטר ריכוזי, מספיק עם הברדק היהודי הזה. מספיק עם הבלגן הנצחי, מספיק עם ועד הקהילה. תנו לנו מוסוליני במובן הטוב של המילה, כפי שהם ראו אותו. היו כל מיני. היו כאלה שרצו לעשות פה מין גן עדן טולסטויאני כזה, חצי רליגיוזי, חצי אנרכי. אהרון דוד גורדון. מין הזדככות הנפש, לא דרך בית הכנסת, אלא חוויה דתית שנובעת ממגע תחוף עם האדמה, ומחיים אינטימיים של קהילות קטנות, לא ערים גדולות. גם זה היה בציונות, הכל היה. היו גם כאלה שחלמו לבוא הנה, לשבת על המרפסת בדיוק כמו הקולוניאליסטים הלבנים בקניה או באינדונזיה. הילידים יעבדו, הם ישגיחו, הם ינהגו בילידים יפה, הם ירפאו להם את הגזזת והגרענת, אבל הם ישבו על המרפסת ותהיה פה עבודה טובה, יהיה טוב לכולם. כולם ייהנו. עד היום יש לנו כאלה. עוד איך, הרבה. אז מה כן הייתה הציונות? אני לא יכול להשיב לכם. מלבד ההכרה שאין לנו מקום אחר. שתהיה אשר תהיה תוכנית המתאר. תהיה אשר תהיה המטרה שמעל לשחזרת. החל במרקסיזם סטליניסטי. וכלה בסמי פשיזם מוסוליניסטי וכל מה שבאמצע. גם באמצע היו כל מיני דברים. הייתה למשל באמצע קבוצה לא קטנה שחלמה להקים כאן על אדמת המזרח התיכון רפליקה יפה של אוסטרו-הונגריה של הקייזר. עם נימוסים טובים, עם גגות אדומים, עם אנשים שקוראים לזה הר דוקטור ופראו דירקטור, עם שקט גמור בין 2 ל-4, גם חולמים ציוניים כאלה היו. יכולתי להמשיך בזה כל הלילה. יכולתי לחבר על זה טרילוגיה שלמה. זו הייתה פדרציה של חלומות, אבל הם כולם הסכימו שיהיה החלום אשר יהיה, זה רק יכול להיות כאן, כי בשום מקום אחר אין לנו סיכוי. ניסינו. מצד אחד ניסינו להסתגר, לא להפריע לאף אחד, לשבת בעיירות שלנו ולהתפלל לאלוהים. הדת יהודים בלי עת ובלי חרב מחכה למשיח, כתב אורי צבי גרינברג. לא נתנו לנו. מצד שני ניסינו להתבולל, ניסינו להיות כמוהם, ניסינו להתנצר. גם כן לא עזר לנו. באותו אזור בשלזיה, משני הצדדים של הגבול הגרמני-פולני שלפני מלחמת העולם השנייה, במרחק 10 קילומטרים אחד מהשני, הייתה עיירה יהודית אחת שנראתה כמו בני ברק של היום, ושנאו את היהודים שנאת מוות מפני שהם אחרים, הם לא מדברים פולנית, הם לא מתנהגים כמונו, הם לא חיים כמונו, הם לא כמונו, הם זרים, הם חייזרים. 10 קילומטר מערבה משם שנאו את היהודים, כי כבר עוד מעט אי אפשר להכיר מי יהודי ומי לא יהודי, תראו אותם. הם כבר מתנהגים בדיוק כמונו, הם מתלבשים כמונו, הם כבר מדברים בלי מבטא, הם כבר אוכלים את המאכלים שלנו. שנאו אותם גם ככה וגם ככה. אז המכנה המשותף הבסיסי היה כאן. מה יהיה הלאה אני לא יודע. אני לא נביא. גם אני הייתי רוצה לדעת. אבל דבר אחד אני כן יודע, מקצועית אני יודע את זה. בתור מספר סיפורים אני יודע את זה.
בתור בן אדם שכל חייו מסתכל בתהפוכות של בני אדם. השולחן הזה יישאר שולחן עד שימחזרו אותו, שום דבר אחר לא יצא ממנו, הוא יהיה שולחן. או שימחזרו אותו, או שישרפו אותו באחד הימים במדורת ל"ג בעומר. אנשים יכולים להפתיע, לא רק אחרים, אפילו את עצמם. אני לא מדבר על דמויות פוליטיות, אני יודע, דה גול, שמי ציפה ממנו שדווקא הוא ייתן עצמאות, לא לפלסטינאים, לצפון אפריקאים. צ'רצ'יל שפרק את האימפריה הבריטית, גורבצ'וב. מי פילל מהם? בגין וסאדאת. רבין, הנץ הזה, עם פרס, הנץ הזה, שלחצו ידיים עם ערפאת. האדם הוא לא צפוי. אני לא מכיר אתכם אישית, יש פה הרבה מאוד אנשים ונשים. ולכן השאלה שלי תהיה שאלה רטורית. אני לא אעשה הצבעה. האם יש כאן אדם אחד באולם הזה, גבר או אישה, שלפחות פעם או פעמיים בחיים לא הפתיע את עצמה או את עצמו עד כדי כך שהוא שאל את עצמו, את עצמה, מה זה באמת אני? אני לא מאמין שזה אני. אני לא מאמין שזה אני. לאדם יש סוף פתוח. אני לא יודע מניין זה יבוא. אנשים שואלים אותי מי יעשה את זה, מי יהיה המנהיג שיעשה את זה, אני לא יודע. אני חושב שעמוק בליבם רוב הישראלים יודעים שצריך לעשות את הניתוח ולעשות שתי מדינות. רק זה קשה, זה כואב, זה לא נעים, אולי מוטב לדחות, תהיה מלחמת אזרחים, יהיה מהומות, יהיה דם, מה בוער. כשערבים הורגים אותנו ומפציצים אותנו ושורפים אותנו, אז אין עם מי לדבר. כשהם יושבים בשקט ולא עושים כלום, אז למה לדבר, מה רע לנו? אבל אי שם בינינו אולי מהלך כבר האיש או האישה, שיגיד לישראלים, חבר'ה, הלא עמוק בלב, אתם יודעים שצריך לעשות את הניתוח הזה, אז בואו נעשה אותו. כי עמוק בלב רובנו יודעים, כולל מצביעי הימין. רק הם כועסים, חוץ מזה אין עם מי לדבר, חוץ מזה אתה לא מכיר אותם, אני מכיר אותם. חוץ מזה אנחנו, מה השמאלנים האלה, הם יגידו לנו מה לעשות. חוץ מזה מה בוער, חוץ מזה קודם שהם ידברו אלינו יפה. אבל עמוק בלב רוב הישראלים יודעים שצריך לעשות את הניתוח הזה. מניין אני יודע שרוב הישראלים יודעים את זה? מן העובדה הפשוטה ש90% מהישראלים, ניצים ויונים, 90% מהישראלים, דתיים וחילוניים, 90% מהישראלים לא היו בשטחים כבר לפחות 20 שנה, מאז שהפסיקו להחליף רדיאטורים בזול בקלקיליה. לא היו. הם בעד, הם נגד, הם תומכים, הם מצביעים, הם לא הולכים לשם, זה לא משורש נשמתם. כשתבוא המנהיגות האמיצה ותגיד, חבר'ה, זהו, הגיע הזמן לעשות את הניתוח, עמוק בלב ידעתם את זה כל הזמן, זה יהיה. מתי? אני לא יכול להגיד לכם. מי האיש? אני לא יכול להגיד לכם, אי אפשר. לא רק אני לא יודע, גם היא עוד לא יודעת, או הוא עוד לא יודע. זאת תהיה הפתעה לא רק לנו ולכם, זאת תהיה הפתעה לאדם או לאנשים האלה עצמם, כמו שבגין הפתיע מאוד את עצמו. תחשבו על האירוניה הזאת של ההיסטוריה. ב-67, לוי בן דבורה אשכול, גורדוניסט, טולסטויאן מקיבוץ דגניה, מצא את עצמו שולט על הממלכה העברית הגדולה ביותר מאז דוד המלך. פציפיסט כמעט, צמחוני, גורדוניסט, טולסטויאני, איש שלום. 10 שנים אחריו, בדיוק 10 שנים, בא נציב בית"ר בפולין, האיש של ז'בוטינסקי, ופרק את האימפריה הזאת, בעד שלום. אז אל תגידו לי בלתי הפיך. רק המוות בלתי הפיך, וגם את זה אני אבדוק עוד מעט. אישית אני אבדוק את זה, אני לא יודע אם אני אעזור לדווח לכם, אבל אני אבדוק. שום דבר לא בלתי הפיך. העניין הוא עניין של מנהיגות. העניין הוא עניין של להגיד לאנשים מה שעמוק בליבם הם יודעים. אני רוצה לסיים בשני סיפורים קטנטנים. מותר לי עוד? כן. אחד, מה זה מנהיגות? כשהייתי סטודנט צעיר, הייתה לי מחברת שאספתי בה לפחות 40 או 50 הגדרות של מנהיגות. מאז הפילוסופים היווניים הקדומים, אני כבר לא זוכר מה היה לי במחברת, איבדתי אותה, דרך מקיאוולי וביסמרק וזה וזה וצ'רצ'יל, מה זה מנהיגות? אתם יודעים מי נתן את ההגדרה הנפלאה ביותר מה זה מנהיגות? בכל הזמנים. נתן אותה עיקר פשוט פרובינציאלי מחור נידח באמריקה התיכונה, מהעיר אינדפנדנס מיזורי. שמו היה הארי טרומן. ואחרי שהוא גמר את כל ענייניו בבית הלבן,
והוא חזר לעיירה שלו אינדפנדנס מיזורי. והוא היה יום בשבוע מורה למוזיקה בתיכון, אחרי הנשיאות. והוא לא כתב ממש זיכרונות, כי הוא לא היה כל כך איש עת. בא אליו עיתונאי וישב איתו 300 שעות והקליט אותו. ופרסם את זה בלשון העסיסית והמחוספסת של בין העיקרים הזה. ובין היתר הוא שאל אותו, אני אגיד את זה בעברית, הוא שאל אותו, אדוני הנשיא, איזו הרגשה זאת לשבת במשרד הסגלגל, באובל אופיס, and be the mightiest guy in the world, ולהיות הגבר הכי חזק בעולם. וכתוב שם כך, טרומן שם את שתי הלחיים שלו בין הידיים, התחיל לעשות בראש כמו אישה זקנה, הוא אמר, oh my, if a man happens to sit in the Oval Office, thinking that he is the mightiest guy in the world, this guy is in a big trouble, and so is the country, and so is the world. וכאן זה בא, לחקוק את זה באותיות של אש שחורה על אש לבנה. הוא אמר ככה, the only prerogative, זכות היתר היחידה שיש לך כשאתה יושב באובל אופיס, אתה נמצא בעמדה מצוינת, לשכנע אנשים לעשות דברים שעמוק בליבם הם יודעים שהם צריכים לעשות אותם, אבל לא בא להם. אני אומר לכם, זה גובל בגאונות. להכריח אנשים לעשות דברים זה לא מנהיגות. לשחד אותם זה לא מנהיגות. להחניף להם זה לא מנהיגות. מנהיגות זה להגיד לבני אדם דבר שעמוק בליבם הם יודעים שצריך לעשות, הם לא רוצים. למשל, לשלם מיסים. למשל, לחלק את הארץ הזאת לשתי מדינות. מי יהיה האיש שישכנע את הישראלים היהודים לעשות דבר שעמוק בליבם הם יודעים שצריך לעשות אותו? הנה הסיפור השני, הסיפור האחרון. מי יהיה האיש? אני שירתתי במילואים בשריון, במפקדת השריון בקסטינה. האלוף היה אז ישראל טל, חבר שלי מהאוניברסיטה, למדנו יחד פילוסופיה. ואני ישבתי באיזה משרד משמין ביום חורף עגום, ותרגמתי חומר משעמם עד טירוף, מקצועי מאנגלית לעברית, בשביל חוברת הדרכה. בשביל זה גייסו אותי למילואים. וטליק כנראה גם כן השתעמם במשרדו, כי הוא אמר לרל"שית שלו, תקראי לעמוס, אני רוצה לדבר איתו. ידעתי שהוא רוצה לדבר על שפינוזה. הלכתי בגשם, ובאמת ישבנו ודיברנו. הרל"שית אגב הייתה ליאורה מרידור, אשתו של דן מרידור, בשביל הקוריוז. עוד הוא ואני מדברים, לפני החלון של מפקד הגיס, על הכביש, הרס"ר מריץ מחלקת טירונים, בגשם הנורא, רטובים עד לשם, לשד עצמותיהם, הלוך, חזור, ובאמצע השלוליות, קום, פול. טליק לחץ לכפתור, הוא אמר לליאורה, תקראי לשלמה, שלמה זה הרס"ר. אני רוצה לדבר איתו רגע. הרס"ר נכנס, הצדיע, המפקד. שלמה, מי זה האנשים האלה בחוץ? הוא אומר, הם פה, הם אפילו לא טירונים, עוד לא מיינו אותם. אז מה הם עושים פה? המפקד, עד שימיינו אותם, שלחו אותם לעשות פה עבודות בסיס. אז למה הם לא עושים עבודות בסיס? המפקד גשם. אז למה אתה מטרטר אותם, שלמה? ואז שלמה אומר לו, המפקד, אני עושה את זה כי אני לא רוצה שהם ישכחו מי הם. ואז קרה דבר שאני לא אשכח אותו. טליק חיבק אותו בכתף, קירב אותו לחלון. כל המחלקה עמדה בנוח לפני החלון וחיכתה שהרס"ר יחזור לטרטר אותם. חיבק אותו ואמר לו ככה, שלמה, מי אתה, אנחנו כולנו כבר יודעים, אתה אחד הרס"רים הטובים בצה"ל, ועוד כמה חודשים אתה יוצא לפנסיה. מי הם אתה לא יודע עוד. תראה, ההוא, הרזה הזה, שהמכנסיים גדולים עליו, והוא כל הזמן מחזיק אותם שלא ייפלו. אולי זה בטהובן הבא. ההוא שמה, שהמכנסיים לא נסגרים לו, וכל הזמן הוא מנקה את המשקפיים כי כתובים לו. אולי הוא יהיה פעם ביאליק. ההוא שמה בשורה האחורית, אתה לא יודע, הוא נראה נורא מצחיק, הוא נראה עלוב, אבל אולי זה איינשטיין. ההוא שמה בפינה, אולי הוא פעם יהיה רמטכ"ל. שלמה היה המום. אחרי רגע הוא אומר, המפקד, איזה יהיה רמטכ"ל? אז אני לא יכול לענות לכם על התשובה הזאת. אני לא יודע מי זה יהיה, או מי זאת תהיה. אבל יכול מאוד להיות, לא בטוח, לא יכול להוציא על זה תעודת ביטוח. יכול להיות שהאיש או האישה, או קבוצת האנשים, שיבואו ויעשו מה שטרומן קרא מנהיגות, כלומר יאמרו לעם ישראל,
אתם הלא יודעים את זה בלב, אתם הרי מזמן לא נוסעים לשם, אתם יודעים שזה לא חלק מהמולדת. אתם יודעים שאפשר לחיות יפה מאוד גם בלי זה. יאללה, בואו נעשה את זה, זה יהיה קשה, זה יהיה מסובך, זה יהיה כואב, בואו נעשה את זה ונגמור עם זה. כל החשבון עוד לא נגמר. תודה רבה לכם. וכיכר העיר מוארת, רבבות כל אוהביך, נהרו אל העצרת, נאספו לראות פניך, את נבוך סמוק כילד, את קולך בשיר נתת, הגורל נקש בדלת, ואתה כלל לא שמעת. שוב ושוב עובר בי רעד, מי יכול היה לדעת מה נאמר, ואין מילים פשוטות יותר. שלום חבר, בעודך תובל באושר, ובשיר שלום פוצח, שם בחושך לשעת כושר, כבר המתין המרצח. הכיכר כולה הומה, ולב אל לב נפתח כפרח, אקדחו טעון במוות, ועיניו קרות כקרח. ליל הסתיו יורד על נגב, ערבה בוכה מנגב, גם למעלה אין מילים פשוטות יותר. שוב ושוב עובר בי רעד, מי יכול היה לדעת מה נאמר, ואין מילים פשוטות יותר. שלום חבר, רחובות שטופים בבכי, יום ולילה בשבוע, הדמעות זולגות על לחי, אור נרות רוטט מדוע, חבריין עולה לשחר, נסוגים צללים של לילה, עוד מעט חמה זורחת, ונקום ללכת הלאה. ליל הסתיו יורד על נגב, ערבה בוכה מנגב, גם למעלה אין מילים פשוטות יותר. שוב ושוב עובר בי רעד, מי יכול היה לדעת מה נאמר, ואין מילים פשוטות יותר. שלום חבר, איפה ישנן
אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. למרגלות ההר נולד ליד הנחל, בחורף שם בין ערבות בוכיות. בקיץ בנורות ביצעי המים, נפשו שילח על פני הנחל לדגן מקנה הסוף, קראת לו עפיפון. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטע סוכה, מאבן המבצר האפורה בנה לו בית. על מי הנחל תחנה הקים זרע שדות, שלח עונו על פני הים ואוניות סוחר. אך יש אשר יניע כלי מלאכתו, ויהיה פתאום יהיה לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. למרגלות ההר נולד ליד הנחל, ידוד זור נפש על ההר ובבחיים. ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו, יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. וכמו מבצר עתיק הוא היה גם בסוף הדרך. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות.
Perdón, estuve hablando sin micrófono. Bienvenidos a todos, buenas noches, a la segunda parte de este acto. Después de las conmovedoras palabras de Amos Oz que compartimos, les damos la bienvenida en nombre de Chacta, Centro Comunitario, Meretz Argentina, la comunidad Betel y el periódico Nueva Sion. En este momento yo voy a dar unas palabras en nombre de Meretz Argentina y luego continuamos con el acto, en homenaje a Isaac Rabin, Zichrono Lebraja. Hoy rendimos homenaje a Isaac Rabin en el 26 aniversario de su asesinato. Asesinato que marcó para siempre al pueblo de Israel al pueblo judío en todo el mundo. Amplios sectores de la sociedad israelí vivían el proceso de paz con esperanza y alegría. En el pueblo palestino sucedía lo mismo, pero otros desconfiaban y se oponían. En ambos pueblos emergieron los violentos y con posiciones fanáticas y extremas. En una sociedad democrática como la israelí se vivieron tiempos dramáticos. Se sembró el odio entre hermanos. A Rabin se lo demonizó como un traidor. Se fue creando un clima tan encendido, con manifestaciones de tal violencia verbal y simbólica, que solo faltaba que alguien apretara el gatillo, y así sucedió. Cabría preguntarse sobre la responsabilidad de los líderes políticos y religiosos que impulsaron esta espiral de agravios, división y odio. Dijo Dalia Rabin, la hija de Isaac, hace pocos días: no hay necesidad de temer a las disputas. Una disputa sustantiva es el alma de la democracia. Cada voz merece ser escuchada, pero nunca más vendrá alguien que sienta que puede tomar la ley en sus propias manos con una pistola. Hoy, lamentablemente, siguen existiendo liderazgos divisivos que incitan al odio, a la exclusión, tachando de traidores a los que tienen otra visión de la dominante. Ahí surge inexorablemente la responsabilidad de los dirigentes, la de trabajar y estimular el debate de ideas, la moderación y el respeto mutuo. Una sociedad democrática tiene que aislar a los liderazgos autoritarios y divisivos que, con tal de conquistar el poder y mantenerlo, no ahorran esfuerzos en mentir, crear estados de opinión y fomentar el odio. El mejor homenaje que le podemos hacer a Isaac Rabin y a todos los luchadores por la paz es seguir trabajando por el diálogo, el debate de ideas y el entendimiento. A continuación, va a pronunciar el Iskor por Rabin en hebreo, va a estar a cargo de Alex Shapiro. יזכור אלוהים את נשמת יצחק רבין, רוסה ונחמיה רבין. חייל, מפקד ומצבאי, מדינאי חולם ומגשים, אשר נקטף מהעולם העשייה ועולם החזון וכדורי המרצח בין עמנו. נזכור את הרעות אשר ליוותה את דמותו, דמות החייל, הלוחם והמפקד, שר צבאות ישראל מאז ימי הפלמ"ח וצה"ל. נזכור את הלוחם אשר החל כל ימיו להגיע אל היום שבו יוכל לקטט את חרבו למזמרת, לשבת תחת גפנו ותחת תאנתו באין מחריד וליהנות מפרי השלום. יזכור וינצור עם ישראל את זכרו של ראש ממשלת ישראל יצחק רבין זיכרונו לברכה, ישכיל עם ישראל ויתאבל על חזון ושליחות אשר חדלו, תהא נשמתו צרורה וצרור החיים. Bueno, a continuación el Iskor por Rabin en español a cargo de Yara Kapsuk. Recuerda a Dios el alma de Isaac Rabin, soldado, coronel, estadista, soñador y realizador, que fue arrancado de este mundo por la bala del asesino de nuestro pueblo. Recordemos la semblanza que acompañó su persona y su rol de combatiente desde el tiempo del Palmaj hasta Tzal. Recordamos al luchador que deseó toda su vida llegar al día en que pueda enfundar la espada, sentarse debajo de la vid y la higuera y disfrutar de los frutos de la paz. Pueblo de Israel, recuerda y preserva la memoria del primer ministro Isaac Rabin, de bendita memoria, y lamenta la pérdida de su entrega y visión. Que su alma se una a la cadena de la vida. Bueno, gracias. A continuación, tenemos las palabras de Jacob Rubel, presidente de Chapta, Centro Comunitario.
Jacob, desmuteate. Prende el micrófono. Jacob, tenés que... Ahí sí, ahora. Hola, Sí, ahora sí. Empezá de vuelta. ¿está bien? Sí, ahora sí. Ahora sí. Bueno, me complace agradecer en nombre de Tzavta que se hayan sumado a esta actividad en la cual combinamos la proyección de la última conferencia de Amos Oz con el homenaje a Yitzhak Rabin al cumplirse un nuevo aniversario de su trágica muerte. Quisiera compartir con ustedes la idea que el asesinato de Rabin constituye un punto de inflexión en la historia del Estado de Israel, cuyas consecuencias no solo no han sido incorporadas a la conciencia de los ciudadanos de Medinat Israel, sino que paradojalmente sirvieron para fortalecer a los grupos ultraortodoxos que en alianza con sectores nacionalistas fueron los que más se beneficiaron por el asesinato de Rabin. En estos tiempos de confusión y de grieta en la sociedad judía de Israel, los inteligentes conceptos de Amos Oz deberían servir para pensar en una renovación inteligente de la sociedad israelí que lamentablemente no interesa a gran parte de los propios ciudadanos del Estado. También los ciudadanos de Israel deberían tener la capacidad para imaginar nuevas utopías, siguiendo el ejemplo de los padres del sionismo, de los pioneros de la Segunda Aliá, de los intelectuales humanistas que fundaron y desarrollaron la Universidad Hebrea de Jerusalén y que crearon el embrión de una sociedad judía basada en valores trascendentes. Lo que me interesa para finalizar es cuál puede ser nuestra parte, nuestra participación en la recreación de estas utopías. Los invito a todos a pensar juntos. Muchas gracias. Gracias, Jacob. Bueno, a continuación tenemos el panel. Vamos a presentar a Damián Sval, magíster en Relaciones Internacionales, integrante de la mesa de redacción de Innovación. A continuación nos va a dirigir unas palabras Baruch Seidenbnock Moré, especializado en ciencias en Israel, profesor superior de Pedagogía y Estudios Judaicos, máster en Filosofía Contemporánea. Fue director en varias instituciones educativas. Y luego Tamara Raisi, docente y traductora, especialista en literatura hebrea. Adelante, Damián. Bueno, muchas gracias, Susana. ¿Me escucha bien? Si no, Sí, sí. Bueno, buenas tardes a todos. Para mí es un honor poder estar acá en esta actividad, compartirla bueno, con Susana, con todos ustedes, con Baruch, con Tamara. Para mí, pequeña cuestión personal, para mí, si tanto Amos Oz como Rabin representan todo lo que a mí me conmueve del judaísmo y demás. Entonces, cuando alguien me pregunta mi visión del judaísmo, yo le digo, hay que leer los libros de Amos Oz, hay que escuchar a Amos Oz, y hay que conocer la historia de Rabin. Para mí, así que por eso me parece esto un día muy triste, en el sentido de, bueno, de recordar el asesinato. Yo me voy a limitar a hacer un poco un análisis político y tratar de vincular las palabras de Amos Oz con Rabin, ¿no? Con lo que fueron quizás los últimos 2 años de Rabin, los últimos 3 años de que asumió en el año 92, y cómo él, creo yo, fue el último líder israelí que tuvo coraje, ¿no? De ese coraje que hablaba Amos Oz, que tuvo una visión que se transformó en estadista, entendido, es una palabra bastante bastardeada, la estadista en la ciencia política, en los análisis políticos, pero considero que un estadista es aquel que ve la política y ve sus decisiones, aquel liderazgo que lo ve más allá de la cuestión partidaria, que lo ve más allá de su rédito personal electoral. Y yo creo que Rabin tuvo dos decisiones claves apenas asumió, que me parecen importantes y que las quiero proyectar un poquito a lo que fue, a lo que es hoy, ¿no? Cómo fue la trayectoria de esas decisiones. La primera fue reconocer
apenas asumió las décadas de discriminación que venían sufriendo los árabes israelíes, ¿no? Él se propuso tratar de cambiar esa tendencia, llegó a tomar algunas medidas en ese sentido, que era un tema nada popular en Israel en ese momento, lo es menos ahora, pero no era popular en ese momento, y él quiso dejar un legado en eso, ¿no? Él tenía claro que si no trabajaba para integrar realmente a la sociedad, a los árabes israelíes, la tensión entre judíos y árabes iba a explotar más temprano que tarde. Y la verdad que no hace falta agregar mucho más de cómo esto fue creciendo, esta tensión, cómo ese trabajo o ese intento inconcluso de Rabin, justamente por el asesinato y por las circunstancias que todos conocemos, cómo está explotando hoy en Israel, ¿no? Y hay que ir solamente a mayo de este año, cuando en el contexto de la guerra entre Hamas y Israel, las calles israelíes se transformaron en un campo de batalla entre grupos árabes israelíes y judíos, en donde hubieron hasta muertos. Entonces, me parece que ahí estuvo primero la gran visión de Rabin, que bueno, lamentablemente quedó inconclusa, y que merece claramente una revisión urgente, ¿no? Y la otra gran decisión que tomó, que es obviamente la más conocida de todos, tiene que ver con la idea de llegar a un acuerdo de paz, ¿no? Con la OLP, nada más y nada menos, que en ese momento, bueno, un grupo terrorista responsable de asesinar judíos, ¿no? Y Rabin, obviamente en un contexto mundial, un contexto muy, muy particular, vio esa ventana de oportunidades y no dudó en aceptar, dar ese paso, ¿no? Porque también, digo, era el mundo en ese momento, era un mundo que le permitía a Israel, en cierto sentido, poder dar ese paso, que obviamente también tenía muy poca aceptación dentro de la sociedad israelí. Pero tampoco era una idea nueva de Rabin. Rabin ya en la década del 70, en los años 75, cuando estuvo esa corta también como periodo de primer ministro, venía ya pensando la idea de que lo mejor para Israel, para preservar la democracia y el Estado judío en Israel, ambas cosas, quiero decir, era que Israel debía retirarse más o menos en las fronteras establecidas del 67. Claramente en ese momento, a la mitad de la década del 70, no lo podía ni sugerir, porque claramente Israel estaba en un momento de debilidad estratégica, ¿no? La guerra de Yom Kippur había terminado hace poco, siendo para Israel un trauma que hasta el día de hoy continúa. Entonces él sabía que dar ese paso lo tenía que dar a alguien, pero en un momento oportuno. Y ese momento oportuno, como dije, se dio a principios de la década del 90, con un mundo ya unipolar, con el principal aliado de Israel ya sin competencia, ya la Guerra Fría había terminado, un Arafat absolutamente debilitado, su última entre comillas, gran decisión fue apoyar a Saddam Hussein, que había quedado aislado ya del mundo árabe y musulmán. Entonces vio ese momento, Israel claramente ya fortalecido claramente, y dio ese paso para hacer los cambios que le permitirían a Israel de vuelta. Y quiero rescatar esto, ¿no? Preservar el carácter judío y su democracia. Me parece que Rabin lo pensó en los 70 y lo intentó aplicar en los 90, ¿no? Pero bueno, esos cambios nunca llegaron. El golpe más luego de la muerte, del asesinato de Rabin, el otro golpe que creo yo que también fue decisivo para lo que vino después y que creó también una tendencia que creo yo hasta el día de hoy, después de 26 años, sigue siendo bastante dolorosa, que es que 3 meses después de su asesinato, poco más, creo que fue en marzo del 96, en unas elecciones, ahí el laborismo pierde esas elecciones frente a quien era el líder de la oposición en ese momento, un joven Bibi Netanyahu, que en el 93 ya era el líder de la oposición del Likud, y fue uno de los grandes críticos, por decirlo de manera suave, del proceso de paz, y fue un enemigo acérrimo de Rabin y de todo el grupo político que había dado ese paso. Bibi asume el poder en esos años, aunque él, con intención de desarmar todo, me parece que ya la tendencia no lo podía hacer, intentó hacerlo, pero después de 2 años él fracasa en su gobierno, y el laborismo tiene una nueva oportunidad de llegar al poder, que es cuando asume Ehud Barak, y lo que intenta Barak es acelerar el proceso, tratar de rescatar Oslo saliendo para adelante, ¿no? Haciendo muy rápidamente, si Oslo
las grandes decisiones se iban a tomar luego de un proceso gradual. Lo que hace Barak, o lo que intenta hacer Barak, es ir directamente a tomar decisiones claves, dividir Jerusalén, resolver la cuestión de los refugiados a través de alguna fórmula que le permita la vuelta de algunos de ellos, definir fronteras, ver qué hacer con las colonias y demás, pero bueno, ahí creo yo que eso implosiona todo, creo yo claramente por una traición de Arafat, que desilusiona mucho al campo de la paz israelí, que seguramente hubiese desilusionado también a Rabin, porque Arafat de cierta manera traiciona todo eso, y luego del esfuerzo de Estados Unidos, de Barak, y de la cumbre de Camp David en el año 2001, todo sale mal, ¿no? Y se desencadena lo que se llamó la Segunda Intifada, que fue ni más ni menos que una guerra terrorista organizada justamente por Arafat, que transformó en un caos las calles en Israel, y me parece que el impacto de aquella violencia se sigue pagando hasta el día de hoy, ¿no? 20 años después. Y fue, a partir de ese momento, eso destruyó claramente la confianza de la sociedad israelí, no solo con Arafat, sino con toda la dirigencia palestina, pero también destruyó el vínculo de la sociedad israelí, o de gran parte de la sociedad israelí, con aquellos impulsores de Oslo, ¿no? Y me parece que eso, la propia izquierda israelí lo dijo, no tenemos nadie con quien hablar, ¿no? Luego de la traición de Arafat, no hay nadie con quien hablar. Y esa frase y esa idea quedó instalada en la sociedad israelí, ¿no? Y en la política israelí, y se mantiene 20 años después, hasta el día de hoy. Y al punto tal que desde Ehud Barak, hace 20 años, nunca más el laborismo, ni nada de lo que está hacia la izquierda del laborismo en Israel, volvió a gobernar. Nunca más, ¿no? Y nunca se transformó en una alternativa real de poder en Israel. Por eso creo yo que el impacto que tuvo aquella segunda intifada, aquel fracaso de Oslo, se sigue pagando hasta el día de hoy. Y otra cuestión, y ya para terminar de dar la palabra a mis compañeros de panel, hay otro hecho también, ¿no? Israel entró a partir de ese momento, diría yo un poquito después, la última decisión quizás con coraje tomada, más allá de las circunstancias, más allá de lo que pueda pensar alguno, fue la decisión de la retirada de la Franja de Gaza ordenada por Sharon en el 2005. Pero a partir de ese momento hasta el día de hoy, Israel se fue sumergiendo cada vez más en un prolongado statu quo en relación al conflicto de los palestinos. Administrar el conflicto pasó a ser la fórmula elegida, sobre todo en el último gobierno largo de Bibi Netanyahu de 2009 para adelante, y prácticamente la vía política, la solución política al conflicto palestino desapareció absolutamente de la agenda pública. Y eso no fue una casualidad, sino fue algo pensado, justamente por aquellos quienes fueron los grandes enemigos de Rabin y los grandes enemigos de Oslo interno, ¿no? De ese proceso. Hoy ya nadie habla de la solución de dos estados, y creo yo es una gran derrota para la paz y obviamente para Israel también, según mi punto de vista, ¿no? Así que me parece que estos dos grandes delegados de Rabin han sido de cierta manera, no se han podido mantener en el tiempo, y esta realidad que vive Israel hoy claramente no fue la imaginada por Rabin cuando fue asesinado por un fundamentalista israelí. Rabin tomó una decisión, él fue un líder que en las relaciones internacionales hay una teoría que habla de cómo se puede cambiar las percepciones hacia el otro, ¿no? Como un conflicto que puede parecer perpetuo y eterno, a través de la decisión de un líder o de unos líderes, se pueden transformar en otra cosa. Ahí Amos Oz nombraba a Begin, a Sadat. Ambos tuvieron esa valentía, ese coraje, esa decisión política de cambiar la percepción, de pasar de ser enemigos, no digo a ser amigos, pero por lo menos a transformarse en rivales, ¿no? En rivales donde el conflicto se puede negociar. Rabin dio ese paso enorme que le costó la vida. Arafat parecía que lo daba, pero luego no lo dio. Pero quiero decir, a partir de Rabin me parece que en Israel no hubo nadie, o no, como decía Amos Oz, hay que esperar a quien dé ese paso. Debe haber dentro de Israel muchos que piensan que se necesita coraje y se necesita tomar decisiones importantes. Y para terminar así,
justamente este statu quo que domina la política israelí en relación al conflicto con los palestinos, y también a la tensión interna entre árabes, israelíes y judíos, para Rabin, yo creo que eso es claramente, para Rabin no hacer nada frente a estas situaciones era imperdonable. ¿Por qué? Porque comprometía el futuro de una Israel judía y democrática. No era una opción. Para Rabin no era una opción el statu quo. No era una opción estar en el poder para no hacer nada. Por eso fue un estadista y por eso se lo extraña tanto. Por lo menos yo lo extraño mucho. Muchas gracias, Susana. Gracias, Damián, muy conmovedor y muy buena. Muchas gracias. Tan sentidas palabras. Ahora, Baruch. Adelante. Buenas noches, estimados amigos, colegas, Javerim, de tantos años de actividad comunitaria, diríamos de participación activa en la consolidación de los valores que nos unen y que nos marcan rumbos. Me siento obviamente muy honrado por esta convocatoria. Saludo a todos con un afectuosísimo abrazo y voy a hacer algunos breves comentarios acerca de la conferencia de Amos Oz en la Universidad de Tel Aviv, que he estudiado palabra por palabra por el impacto en el relato, en la composición de esa presentación, pero también en la fundamentación de ciertas cuestiones que marcan rumbos ideológicos, políticos, de la civilización judía. Y me refiero a que, como dice Amos Oz, hace décadas que entre nosotros y los palestinos hay una herida sangrante, envenenada, infectada. Y por eso hace hincapié en que la violencia no es el peor mal del mundo. Tenemos que reflexionar sobre eso, porque él insiste en que la agresividad es el peor mal del mundo. Y en ese sentido es que declara que no es un pacifista, sino que es un luchador por la paz. Y eso es muy importante porque él sostiene, y lo marca muy claramente, que hace decenas de años que se llevan en la zona, en el Medio Oriente, dos guerras simultáneamente. Los árabes palestinos, y leo textualmente la traducción de lo que dice Amos Oz, los árabes palestinos luchan dos guerras contra nosotros, no una, después de la otra, las dos simultáneamente, una de ellas justa como ninguna, y la otra odiosa y malintencionada. La que es justa como ninguna otra es la lucha de los palestinos para ser un pueblo libre en su tierra. Pero simultáneamente el pueblo palestino conduce una guerra para que nosotros no tengamos el derecho de ser un pueblo libre en nuestra propia tierra. Y lo que llama la atención es que Amos Oz subraya claramente que del lado nuestro también libramos dos guerras simultáneamente. Tengamos en cuenta este detalle porque es una presentación de una honestidad intelectual e ideológica pocas veces expresada con tanta claridad. Hacemos la guerra, dice Amos Oz, los Yehudim, porque obviamente el derecho a nuestra propia patria, a nuestra propia tierra, pero al mismo tiempo porque queremos sumar dos habitaciones en nuestro departamento a costa del vecino. Y ahí aparece el concepto de valor. El concepto de valor en términos filosóficos, pero no académicos, es que valor
es todo aquello que no es una necesidad. Es decir, uno está dispuesto a renunciar a algo en aras de un precepto o de un principio más elevado. Y la paz y la convivencia se reflejan en la ponencia de Amos Oz en relación con este concepto de valor. No es una necesidad, se puede postergar. ¿Por qué vamos a hablar ahora que nos están faltando el respeto? ¿O por qué vamos a hablar ahora con los enemigos si están tranquilos? Entonces dejemos que la cosa pase. Pero no es así. No es así por la simple y sencilla razón de que él habla con una contundencia admirable del concepto de reconstritis, es decir, la idea de que aquello que se nos perdió en el espacio, lo buscamos, aquello que se nos perdió en el tiempo, lo buscamos en el espacio. Y esa cuestión, vista desde el punto de vista de nuestra estructura en Medinat Israel y en el pueblo judío en general, tiene que ver con el hecho de todos los movimientos de reconstrucción del Beit HaMikdash, de que cada palmo, de que hay que redimir cada palmo de la tierra, y entonces esto trae a su vez otra discusión ideológica, si la redención es la redención de la tierra o la redención del ser humano, y ha hablado Amos Oz claramente de Gordon y del vínculo con la tierra y de la liberación a través de la colonización en Eretz Israel, pero lo que al mismo tiempo subraya y de la lectura entre líneas surge claramente, es que la redención que se busca es la redención del ser humano. Y para eso algo hay que sacrificar. En términos de liderazgo, aparece una cuestión muy central en teoría política, en historia, en filosofía. Yo voy a solamente, como se dice al regel ahat, muy en la punta, muy superficialmente, mencionar a dos pensadores que hablan acerca de la cuestión del liderazgo. Uno es Thomas Carlyle, un historiador inglés que basó su posición en que la persona, el líder, que es capaz de cambiar una época, de liderar una transformación, una revolución. Él se basó en la experiencia histórica de Oliver Cromwell en Inglaterra. Entonces, la posición de Thomas Carlyle es que el individuo que es capaz de producir esa revolución, ese cambio, es aquel que en realidad, a través de su liderazgo, logra esos cambios de los que hablaba Amos Oz en relación con Harry Truman, cuando dice que el líder es aquel que es capaz de convencer a quienes no quieren hacer algo, pero saben que lo tienen que hacer y no lo hacen porque no tienen ganas, no pueden o no saben. El líder es aquel que es capaz de convencerlos de que hay que hacerlo y que hay que hacerlo cuanto antes. La otra posición en términos de liderazgo es la que sostenía un historiador marxista ruso llamado Georgi Plejanov, que sostenía que en realidad la aparición del líder es el resultado de las fuerzas que interactúan en una sociedad, en una comunidad, en un país, en una determinada época, que si no es este será otro, porque en realidad no es el personaje el importante, sino las condiciones en las que se desarrollan los conflictos y la forma en que son tramitados que hacen que surja determinada persona.
En el caso nuestro de hoy, que estamos homenajeando, recordando la gigantesca figura de Yitzhak Rabin, estaríamos como inclinándonos por la posición que Thomas Carlyle sostenía, es decir, Mi Haish, ¿quién es el ser? ¿Quién es la persona que es capaz de producir ese cambio? ¿Quién es la persona en el sentido de la frase que el mismo Amos Oz sostiene, la Adam yesh sof patuach? Para el hombre hay siempre un final abierto. Y los ejemplos que dio en su conferencia ilustran al respecto. ¿Quién hubiese pensado que Levi Eshkol, o quién hubiese pensado que Begin, etcétera, etcétera, etcétera? Es decir, tenemos que tener la suficiente honestidad intelectual para ver y repreguntarnos si el sionismo tiene un componente de reconstritis que no es solamente en el origen, cuando era imprescindible por las proclamas o por las marchas, sino que, tal como lo señala Amos Oz, quedó como una cuestión complementaria y por lo tanto el sionismo no cae o no debería caer en la definición de esa enfermedad, de esa locura. Sin embargo, dice que tiene miedo. ¿Tiene miedo por qué? Porque hay enorme avance de las posiciones extremas religiosas, y esas posiciones extremas religiosas, bueno, cuando Amos Oz dio esta conferencia no había pasado lo que pasó en Merón después, con toda la gente que murió en la peregrinación para homenajear a Rabbi Shimon Bar Yochai, etcétera, etcétera. Es decir, si el sionismo es que no tenemos otro lugar, esa convicción tiene que ver con el hecho tan simple como que si no habrá dos estados, habrá uno solo, y no será precisamente un estado judío. Aún con los procesos intermedios de dominación, de apartheid o no, etcétera, etcétera. Recordemos cada palabra de esta conferencia de Amos Oz porque pintan de cuerpo entero a la personalidad de Yitzhak Rabin, en el sentido que Thomas Carlyle le dio a una definición acerca de democracia. Democracia, escribió una vez Thomas Carlyle, es la desesperación de no encontrar héroes que nos dirijan. ¿Es un poco extremo? Sí, está bien, pero a los efectos de entender el heroísmo de Rabin, hace falta comprender que un luchador del campo de batalla, un hombre de armas tomar, un héroe de guerra, es capaz de decir y de cambiar su posición en la vida, entendiendo al decir que la paz es el único camino. No hay un camino para la paz. La paz, entonces, es el camino. Ahora bien, ¿por qué Amos Oz, en este caso, se esfuerza en contarnos estas dos anécdotas acerca de Harry Truman y de Israel Tal, el comandante en jefe del ejército, en su momento? Por la simple y sencilla razón que hace hincapié en un aspecto obvio que es el protagonismo del ser humano, que yo lo llevo en este caso del comentario al tema de la educación. Nosotros no sabemos si ese flaquito que está en la fila
bajo la lluvia, sosteniéndose los pantalones porque están por caérseles, no es el próximo Beethoven. Si aquel que se está secando el vidrio de los ojos, de los anteojos, porque la lluvia se los empaña, no es el próximo Einstein o cosa por el estilo. Es decir, que cada uno de los que constituimos la comunidad y que comprendemos en profundidad lo que significa un valor, tenemos que tener la suficiente entereza para reconocer que Yitzhak Rabin fue un héroe no solamente en el campo de batalla. Grande fue en el campo de batalla, pero más grande aún cuando salió del campo de batalla y de las condecoraciones. Grande, más grande aún que las condecoraciones del campo de batalla, más que merecidas, por cierto. Grande como héroe superlativo y ejemplo a imitar. En estos tiempos de dificultades de todo tipo, de grietas en la sociedad israelí en relación con el conflicto, de publicaciones académicas que hacen historiografía del conflicto árabe-israelí y que encuentran documentos muy valiosos, por cierto, que expresan los mitos que había en el relato sionista y en la consolidación de Medinat Israel. Es tiempo no de rebatirlos con otros documentos, sino de entender que los mitos fundacionales generan lo que llamamos la columna vertebral de la condición contemporánea del judaísmo en la actualidad. El Estado de Israel no es un Estado más y por lo tanto todos los judíos, seamos ciudadanos del Estado de Israel o no, tenemos que tener la convicción de que es nuestra responsabilidad estudiar, comprender, participar, entender y tal vez tratar de influir a través de la participación en organizaciones, en comunidades, en partidos o en lo que fuere, en el hecho de que tiene que surgir la o las personas que sean capaces de convencernos a todos de que es momento de hacer lo que tenemos que hacer, aunque nos resistamos, aunque no tengamos ganas. Y la cuenta, como bien dice Amos Oz, no está cerrada. Al no estar cerrada, tenemos participación en esa contabilidad. Muchas gracias. Muchas gracias, Baruch. Excelente tu exposición, muy esclarecedora. Ahora va a estar con nosotros Tamara. Bueno, buenas noches a todos, amigos, compañeros. Un gusto estar nuevamente acá. Quisiera decir brevemente que no lo veo como un hecho fuera de lo común, que sea Amos Oz un escritor quien sea capaz de narrar, de hacer, de decir las cosas que dijo en la conferencia que vimos. Pero bueno, voy a circunscribirme a lo que preparé para compartir con ustedes y quisiera empezar refiriéndome a un cuento de Jorge Luis Borges que se llama El tema del traidor y del héroe. Voy a sintetizar brevemente de qué se trata este cuento. El cuento fue publicado en 1944 en el libro Ficciones y el cuento trata sobre un grupo de conspiradores que luchan por independizar a Irlanda de la opresión inglesa. El líder de este grupo de conspiradores se llama Fergus Kilpatrick y
descubre que hay, no él, pero en general todos los miembros de ese grupo creen que hay un conspirador, hay un traidor entre ellos. Entonces Kilpatrick le encarga a su más cercano compañero, James Nolan, que descubra, que averigüe quién es el traidor. Y Nolan descubre que el traidor es justamente el propio Kilpatrick. Estamos hablando del año 1824 y los invito a buscar el cuento en internet, que es muy fácil de encontrar. Se llama El tema del traidor y del héroe. Y lo interesante de cómo lo cuenta Borges, lo cuenta como si fuese el argumento de una película. Y en ese, digamos, en ese descubrimiento que hace Nolan, con la anuencia de Kilpatrick, se dan cuenta que qué va a pasar con ese líder que es también a la vez héroe y traidor. Es considerado el líder que puede, digamos, llevar adelante ese movimiento, esa conspiración para lograr un objetivo elevado, pero a la vez es el traidor. Bueno, y Nolan redacta y prepara una estrategia que es el asesinato de ese traidor, para el cual Kilpatrick acepta ser asesinado y firma su propia sentencia, para pasar a la historia como quien inflama, digamos, a los compañeros a luchar por esa libertad. ¿Qué pasa 100 años después? Estamos hablando de 1824. 100 años después, el bisnieto de Kilpatrick, Ryan, empieza a investigar sobre su bisabuelo para escribir una biografía. Y descubre que lo que se cuenta sobre el fin de su abuelo, que pasó a ser un héroe, su bisabuelo, perdón, y le hicieron una estatua y lo van a visitar a la tumba y lo consideran un héroe, todas esas circunstancias se parecen mucho a las circunstancias del asesinato de Julio César y a las circunstancias en las que describe Shakespeare en la obra de Macbeth. Y también descubre que el propio Nolan, que fue quien narra lo que pasó con Kilpatrick, era un experto en Shakespeare y fue traductor de Shakespeare al gaélico. Es decir, que hay demasiada circunstancia en que conectan esa historia con una ficción. Y para lo cual Borges nos regala una frase maravillosa, en mi opinión, que es, y la escribe en el cuento, que dice: que la historia hubiera copiado a la historia era pasmoso, que la historia copia la literatura es propiamente inconcebible. Bueno, y ahora vayamos a lo nuestro, que sería, el tema que nos convoca hoy, para lo cual quiero compartir con ustedes un cuento del escritor Edgar Querets, que se llama Rabin ha muerto. Así que es un cuento breve que nos va a dar la posibilidad de hablar sobre Rabin, sobre el asesinato de Rabin, y lo voy a conectar y relacionar con el cuento de Borges. Se ve en mi pantalla, ¿no es cierto, Susana? Bueno, Rabin ha muerto. Sí, está todo bien. Bueno, ayer por la noche murió Rabin. Lo atropelló una Vespa con un sidecar. Rabin murió en el acto. El conductor de la Vespa resultó gravemente herido y perdió el conocimiento. Llegó una ambulancia y lo llevó al hospital. A Rabin ni siquiera lo tocaron, de muerto que estaba. Ya no se podía hacer nada por él, así que Tiran y yo nos lo llevamos y lo enterramos en el patio de mi casa. Después lloré y Tiran encendió un cigarrillo y me dijo que dejara de llorar, que lo ponía nervioso. Pero yo no podía parar y al cabo de un minuto también él estaba llorando, porque con todo lo que yo quería a Rabin, él lo quería más. Después nos fuimos a la casa de Tiran y en el portal lo estaba esperando un policía que quería detenerlo, porque el conductor del Vespa con sidecar, que ya había vuelto en sí, había delatado a Tiran ante los médicos del hospital, diciéndoles que éste lo había golpeado en el casco con una barra de hierro. El policía le preguntó a Tiran por qué lloraba, y Tiran le dijo: ¿quién está llorando, polifascista de mierda? El policía le dio un manotazo, y en ese momento salió el padre de Tiran y le pidió al policía que se identificara, pero este no quiso, y al cabo de 5 minutos habían salido ya unas 30 personas. El policía les dijo que se calmaran, pero ellos le contestaron que el único que tenía que calmarse era él.
Después empezaron los empujones y casi llegaron a los golpes. Al final el policía se marchó y el padre de Tiran nos sentó a los dos en el salón. Nos dio Sprite y le pidió a Tiran que le explicara lo que había pasado, deprisa, antes de que el policía regresara con refuerzos. Tiran le contó que le había pegado a alguien con una barra de hierro, pero era porque se lo merecía y que éste lo había delatado a la policía. El padre de Tiran le preguntó cuál era exactamente el motivo por el que aquella persona se lo tenía merecido y enseguida me di cuenta de que estaba enfadado. Entonces le conté que había sido el de la Vespa el que había empezado, porque con el sidecar había atropellado a Rabin. Después nos había insultado y me había dado una bofetada. El padre de Tiran le preguntó si era verdad. Tiran no contestó, y aunque asintió con la cabeza. Le noté por la cara que se moría por un cigarrillo, pero tenía miedo de fumar delante de su padre. A Rabin lo habíamos encontrado en la Plaza Rabin. Nada más bajar del autobús lo vimos. Entonces todavía era un cachorro y tiritaba de frío. Tiran y yo, además de una chica que conocimos allí, una niña bien, fuimos a buscarle leche, pero en el Expreso Bar no nos la quisieron dar y en el Burger Ranch no tenían, porque es kosher. Por fin encontramos un pequeño autoservicio en la calle Frischman, donde nos dieron una bolsa de leche y un recipiente vacío de queso blanco. Le echamos la leche en él y se la tomó toda de un sorbo. La niña bien, que se llamaba Villar, dijo que debíamos llamarlo Shalom, porque Rabin había muerto por la paz. Tiran hizo un gesto con la cabeza y le pidió el teléfono, pero ella dijo que aunque de verdad él le parecía que no estaba nada mal, tenía un novio soldado. Cuando ella se marchó, Tiran acarició al gatito y dijo que jamás le pondría Shalom, porque Shalom era un nombre muy cursi, que lo llamaríamos Rabin, y que por él, aquella engreída que podía irse a joder con su soldado, porque aunque puede que fuera guapa de cara, estaba medio jorobada. El padre de Tiran le dijo que tenía la suerte de ser un menor de edad, pero que esta vez ni siquiera eso iba a salvarlo, porque lo de pegarle a alguien con una barra de hierro no era como robar un chicle en una tienda. Tiran seguía callado y me di cuenta de que iba a echarse a llorar otra vez. Entonces le dije al padre de Tiran de que todo había sido por mi culpa, porque cuando habían atropellado a Rabin, había llamado a Tiran para contarle lo que había pasado. Además, el conductor de la Vespa, que al principio estuvo muy amable y lo sintió, me había preguntado por qué gritaba tanto, y solo cuando le conté que el gato se llamaba Rabin, solo entonces se enfadó y me dio una bofetada. Después Tiran le dijo a su padre, el tipo no frena en la esquina, me atropella al gato y encima va y le da una bofetada a Simi. ¿Qué querías, que me quedara callado? El padre de Tiran no contestó, encendió un cigarrillo y como si fuera la cosa más natural del mundo, encendió uno para Tiran. Tiran me dijo que ahora era mejor que me largara a casa antes de que llegaran los policías, para que por lo menos yo me mantuviera al margen del asunto. Le dije que no me parecía bien, pero también su padre insistió. Antes de subir a casa me detuve un momento junto a la tumba de Rabin y me quedé pensando en qué hubiera pasado si no lo hubiéramos encontrado, en cómo sería su vida entonces. Puede que se hubiera muerto de frío, pero lo más probable es que otra persona se lo hubiera llevado a casa y entonces no lo habrían atropellado. Todo en la vida es cuestión de suerte. Incluso el verdadero Rabin, si después de entonar el canto a la paz, en lugar de bajarse enseguida del estrado, hubiera esperado un poco, todavía estaría con vida, y en su lugar le hubieran disparado a Pérez. Eso es lo que dijeron por la tele. O si la chica de la plaza no hubiera tenido un novio soldado, le hubiera dado a Tiran su teléfono y a Rabin lo hubiéramos llamado Shalom, seguramente de todos modos lo hubieran atropellado, pero por lo menos no hubiéramos terminado a los golpes. Bueno, este breve cuento de Edgar Keret fue publicado en 2002, bastantes años después del asesinato de Rabin. El título del cuento es medio engañoso, es decir, uno espera encontrar una referencia directa al hecho y se encuentra con que se trata de un gatito. Y se trata, no aborda directamente el tema, pero sí se mete con un montón de cuestiones que tienen que ver con la sociedad israelí, con las tensiones, con los conflictos que hay en la sociedad israelí. Y es ahí donde el cuento sí conecta con el título, porque todos sabemos que el asesinato de Rabin fue producto de esas tensiones. Hasta el día de hoy, parte de la sociedad israelí justifica el asesinato. Hasta el día de hoy, el asesino Yigal Amir no se arrepintió nunca. Es decir, esas tensiones
estaban en la sociedad israelí hace 26 años y siguen estando, y Keret de un modo más, digamos, de un modo más coloquial, con un lenguaje cotidiano, las pone en su relato. Ahora, volviendo al cuento de Borges, cuando les conté que en el cuento el bisnieto de Kilpatrick investiga qué pasó con su bisabuelo, encuentra cómo llega a la verdad del asunto, porque encuentra indicios en ese relato de James Nolan dirigidos a un futuro lector. Él lee de otra manera, 100 años después, el relato de ese hecho que pasó. Y al escribir la biografía de su abuelo, tiene ese dilema: difundir lo que él descubre 100 años después y terminar con ese héroe, con esa concepción de héroe en la que vivió su abuelo, su difunto bisabuelo durante 100 años, o dejarlo así como está y ensalzar esa creencia que todos durante ese siglo creyeron que había pasado. No les voy a develar lo que pasa en el cuento para animarlos a leerlo, pero volviendo al cuento de Keret, también me pregunto cómo será leído este cuento dentro de 100 años. Pensaremos dentro de 100 años, o pensarán, no nosotros, pensarán dentro de 100 años si Rabin fue un héroe o fue un traidor, porque en realidad en un cuento de este tipo, también como en el de Borges, hay un borramiento entre la historia y la ficción que se narra, ¿no es cierto? Pero vuelvo a Borges, que dijo que toda literatura es lectura, es decir, toda lectura es interpretación. Entonces depende cómo leamos, depende en qué época leamos, es que vamos a poder decidir y evaluar quién es un héroe y quién es un traidor. Muchas gracias a todos por la atención. Muchas gracias, Tamara, muy interesante tu trabajo. Bueno, con esto, con las palabras de Tamara, concluimos la actividad. Les agradecemos a todos por haber estado tanto en la película como viendo las palabras de Amós, como ahora en toda la actividad. Todos muy conmovidos, un sentido homenaje con mucha carga conceptual, emotiva, así que nos vamos todos con tanto las palabras de Amós como las palabras de Damián, de Baruch y Tamara. Seguimos pensando y seguimos conmoviéndonos. Los esperamos a todos. Quiero agradecer nuevamente a Betel, a Chavta, a Merech y a Nuevación, a Enrique, que hizo la presentación, a Yara y a Alex, también a Jacob, y a Damián, a Baruch y a Tamara. Los esperamos a todos la semana que viene, el 11 de noviembre, el jueves a las 19 horas. Vamos a hacer la presentación del libro Memoria e Identidad, las avenidas del barrio judío de Feirstein, así que va a ser un excelente panel como siempre, y bueno, y nos seguimos encontrando con todas las actividades. Muchas gracias. Buenas noches.